Veuillez verter. Yaakov Levado. בוודאי, פשיטה. הרי הוא העביר את כולם. אז ודאי שהוא נשאר לבדו. מה החידוש? ובכלל, מה נפקא מינה אם נשאר לבדו, לא נשאר לבדו? מה זה כל כך קריטי? ובגלל שהוא נשאר לבדו, ויאבק איש עמו כל הלילה. שרו, מלאכו של עשיו. אז אולי זה לא היה רעיון טוב שישאר לבדו ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. מסבירים חז"ל שני פירושים שנראים סותרים. פירוש ידוע, פחים קטנים. נשכחו פחים קטנים. קשיא. בשביל פחים קטנים הוא מבטל תורה. בשביל פחים קטנים הוא מסתכן מול עשיו. בשביל פחים קטנים התורה צריכה לספר לנו שהוא חזר בשביל פחים קטנים. לא מובן. פירוש שני, ויוותר לבדו, כמו שכתוב, ונשגב השם לבדו. אז נראה קודם את הפירוש השני. כלומר, יש מעלה להיות לבדו. אנחנו לא נגד החברה, במיוחד אם זו חברה טובה, כמו יעקב אבינו, ונשותיו, ובניו, אבל זה לא הכל. אדם צריך להתבודד עם ריבונו של עולם. להיות לבד עם ריבונו של עולם. יעקב אבינו עסוק בכל מיני דברים. לקראת הפגישה, תפילה, דורון, מלחמה, הכנות עצומות. שכולם מצוות, כולם קדושות, כולם. אבל אחרי כל זה, הוא צריך להיות לבד עם ריבונו של עולם. התבודדות. הרבה כתוב בספר מסילת ישרים על התבודדות. יש התבודדות כדי לזכות למידת הנקיות. יש התבודדות כדי לזכות למידת החסידות. יש התבודדות לזכות למידת הקדושה. מדרגות שונות של התבודדות. אי אפשר להיות כל הזמן עם החברה. גם אם החברה היא טובה וצדיקה ונפלאה. כי אדם הוא לא רק, הוא יצור חברתי, כן. ככה אמר בזמנו אריסטו, שאדם הוא יצור חברתי. ודאי, חברתי, ידידות, יחסים טובים. אבל הוא לא רק יצור חברתי. הוא גם עומד לבד מול ריבונו של עולם. בשביל זה לא צריך ללכת ביער.
לפעמים כן. כי יש כזאת המולה, אי אפשר. אבל רבינו הרב ציודה, בספרו לנתיבות ישראל, יש כמה פרקים שנקראים התבודדות בתוך החברה. עם כולם, ובכל זאת, הוא לבד מול ריבונו של עולם. הוא מתרגל שהם לא מפריעים לו. הוא לא שם לב לרעש, הוא לא שם לב לדיבורים, הוא לא שם לב לתכונותיהם. הוא אוהב אותם, מעריך אותם, אבל הוא במקום אחר. יש שם כמה פרקים, הדרכה, התבודדות בתוך החברה. אלישע הנביא, עליית קיר, שיכול להתבודד, אבל לא כל היום. אז אדם צריך להיות מול ריבונו של עולם כל יום, כמה פעמים ביום. כמובן, זה לא מודרני. מודרני, רעש, פגישות, רושם על הזולת, אינטרנט, פייסבוק, אינסטגרם, ועוד מילים שאני לא מכיר. נון סטופ מהבוקר עד הערב. לא נכון. ודאי צריך חברתיות, אבל גם צריך יעקב לבדו. וזה יעקב אבינו. וכל ההכנות שהוא עשה היו קדושות וטהורות. ובכל זאת, הוא צריך להיות גם לבדו. מה הקדוש ברוך הוא, אומרים אז חז"ל, כתוב בו, ונשגב השם לבדו. אף יעקב, ויוותר יעקב לבדו. בראשית רבה, עין זין עלה. מה פירוש? ונשגב השם לבדו ביום ההוא. ועכשיו הוא לא לבדו? לבדו ימלוך נורא. הוא היה ואוהבה, ויהיה בתפארה. מה זה הוא לבדו? הוא אחד בין שני. למשיל לו לך בירה. הקדוש ברוך הוא לבדו. אבל אנשים לא יודעים שהקדוש ברוך הוא לבדו. הם מאמינים בשם, עובדים את השם, אבל עסוקים בכל מיני דברים אחרים. לא בשם לבדו. חצי יום השם, רבע יום, שעה, חמש דקות. חמש דקות נשגב השם לבדו. ביום ההוא נשגב השם לבדו. כל הזמן, כל היום, לכל עם ישראל, לכל המין האנושי. לא יהיה שום דבר בראש של בני אדם חוץ מנשגב השם לבדו. כפי שמביא הרמב״ם, בסוף הלכות מלכים, ותמלא עלי הארץ, לתת השם, כמים, לים יחסים, וכולו וכולו, ולא יהיה עסק, כל המין האנושי, רק ללמוד תורה ולעבוד את השם. קושיה. מה פירוש כמים לים מכסים? המים מכסים את הים. הים הוא מים. המים מכסים, מכסים ים. אבל שניהם הם מים. הזהות המתכסה והמכסה. ותמלא
דעת את השם, כמיים להם מכסים. לא שאתה בן אדם ודעת מכסה אותך. אתה דעת. אתה לא בן אדם שיודע דעת. אתה בעצמך דעת. איך אתה דעת? ותמלא את דעת השם. רוצה דוגמה? כמיים להם מכסים. זה יהיה לעתיד לבוא. ונשגב השם לבדו ביום ההוא. זאת המטרה. בשביל זה נברא העולם. כי הקדוש ברוך הוא רצה לו דירה בתחתונים. הוא רצה שכל המין האנושי יהיו דבקים בשם. מובלעים בשם. נשאבים בשם. בשביל זה הוא ברא את העולם. ויעקב אבינו כבר עכשיו הוא שם. ובזכות יעקב אבינו, וכל בניו, ובני בניו, בסוף כל המין האנושי יהיה כזה. מדבר שור, רשחת. ויוותר יעקב לבדו וכו'. מיורן של דברים, כי לעתיד לבוא, כשיתבשם העולם, יתבשם הכוונה, יתאר, ויצרי לב האדם הזונים אחרי הבלי המידות הרעות, כליל יחלופו. לא רק שאנשים יתנהגו יפה, כי יתגברו על היצר, היצר הרע ייעלם, ימחק, לגמרי. איך הנס הזה? עבודה ארוכה. של דורות, מאות דורות, אלפי דורות, אף אחד לא יודע כמה. אם כן, כל המטרות השכליות שהציבו בני אדם להם בהשקפת השכל המעורב עם כוחות החומר ותאוותיו, אדם הוא מורכב. שכל וחומר. השכל, כל הכבוד. אבל החומר יש לו תאוות, והשכל מעורב עם החומר. השכל הוא לא לגמרי שכלי. שכלי, חומרי, סלט. אז יש לו מטרות שכליות חומריות, מעורבות עם החומר. לאכול וליהנות ולשתות ולהשתלט וגאווה וכבוד. תתבטלנה כליל. לא יהיו יותר מטרות שכליות כאלה. השכל רק ישמש להתייחד עם ריבונו שלנו. ויכירו הכל שאינן מובילות כלל אל תכלית השלמות. כל המטרות השכליות האלה לא מובילות לכלום, כי הן מלוכלכות עם תאוות. המטרה, רק התכלית שתישאר, היא התכלית השכלית האמיתית. רק שכלי, שכלי עליון, שכלי קדוש, שכלי נשמתי, שאינה מעורבת כלל בשום נטייה חומרית ותאווה המעברת את עיני השכל ליושר. השכל משוחד על ידי התאווה. היושר, האלוקים הזה את האדם ישר, משוחד על ידי התאוות. התאוות מבלבלות את השכל, משכנעות את השכל, שזה בסדר. מה הבעיה? נמרוד, איש צייד, רשי, צד את כולם בפיו, בונה אידיאולוגיות שלמות, להצדיק מה שהוא עושה. מה הבעיה לאכול טונות? בשביל מה? זה בריא. למה לא להתחתן איש עם איש? להתחתן מעורב, זה לא צנוע. איש עם איש. למה לא?
מה הבעיה? למה צריך לשמור שבת? למה זה... יש לי דברים לעשות. השכל משוחד. השוחד יעבר עיני חכמים. ויסלף דברי צדיקים. ובינתיים, השכל שלנו אינו שכל נקי. הוא משוחד. ואז השכל ישתחרר מן השוחד הזה. שזהו, רצון השם יתברך האמיתי. בינתיים זה רצון השם שהוא בני אדם. עם הצרות, עם הבעיות, עם הנפילות, עם הסיבוכים, ריבונו של עולם סובל. אבל הרצון האמיתי זה על כן ונשגב השם לבדו ביום ההוא. לא מבחינתו ידברה, מבחינתנו. כל מה שיהיה לנו בחיים זה השם לבדו. רק רצונו ידברך. זה כל מה שיהיה. היא ההכרה שתכליתו היא ההכרה האמיתית. דעת את השם. כמיים אליה מכסים. בלו שום נטייה של תאווה ובלי דמיון. גם הדמיון משבש את השכל. התאווה משבש את השכל. או, הפרי, נחמד למראה, נחמד למאכל, נחש. שיבש את השכל. אכלו מן הפרי. אותו שכל יריצו ויקדישו. ככה יהיה לתיד לבוא. רק ריבונו שלה. רק אהבת השם. רק יראת השם. רק דבקות בשם. שום דבר אחר לא יעניין אותנו. כל דברים אחרים. שטויות ובלים. אבל בינתיים זה עוד לא כך. אבל אצל יעקב אמינו, זה כך. כבר עכשיו זה כך. כך יעקב, שנושא, זו התכלית, ואת כל העולם, הוא משתדל להתקרב אליה. זה תפקידו של יעקב אמינו. להביא את כל המין האנושי לנשגב השם לבדו. לא לבד, עם עם ישראל, לא ביום אחד, לאט, זה תפקידו. ויוותר יעקב לבדו, לבדו יישאר באחרית הימים, עובד השם, יתברך. רק הוא יישאר. זה כל מה שישאר לעתיד לבוא. רק יעקב אבינו ועם ישראל. לבדו ישאר באחרית הימים. עובד השם יתברך. עובד השם, מבין השם, משכיל השם, יודע את השם. אחרי אשר כל העמים יבטחו איש בחוכמת מעשה ידיו והמצאותיו. אחרי, כי בינתיים, אדם משתמש בחוכמתו בשביל מעשה ידיו, כל מיני המצאות, אנחנו לא נגד המצאות, אנחנו לא נגד חשמל, אבל זאת לא המטרה, זה אמצעי. ומטרות שהמציא בשכלו, ממציא לעצמו מטרות. הוא משתמש בשכל בשבילם. המעורב, עם כל נטיות ודמיונות, חומרים, שאינן כלל לפי תכלית הרצון העליון, שהיא ההשלמה האנושית האמיתית. זאת המטרה. ונשגב השם לבדו. ויעקב אבינו, הוא כבר שם, והוא יהיה שם, והוא יביא לשם את כל המין האנושי. ולכן הוא לוחם עכשיו נגד שרו של עשיו, מלאך של עשיו, אידיאולוגיה של עשיו,
שכל של עשיו, שכל של עשיו, מעורב, בנטיות, חומריות, חוזר כמה פעמים אל הביטוי הזה, מטרות, תאוות, דמיונות, הוא לוחם נגד, והוא ינצח. שמה תאמרו? אבל לא בדיוק ניצח. כי ויגע בכף ירחו. מדבר שור, דרוש כף בית, עמוד תרשחת. הוא פגע בירח של יעקב אביו. מה פירוש פגע בירח? למה לא ביד? למה לא בראש? בעיניים? בלב? בירח? תשובה. ירח זה דבר חשוב. צריך ללכת. אי אפשר ללכת. זה ירח. אבל זה לא עיקר האדם. עיקר האדם זה לא הרגליים. עיקר האדם זה הראש. זה הלב. אפילו העיניים יותר, האוזניים. עם, אדם פרטי, צריך רגליים. עם, גם צריך רגליים. אחרי תראו איך הוא יעמוד, איך הוא ילך. מה זה הרגליים של העם? מדינה, ארץ, ממלכה, ממשלה. כבר הרכיבו ממשלה? עוד לא. עדיין צולים על הרגליים. זה הרגליים. זה אמצעי הרגליים. זה לא אידאל. עלייה לרגל. עם הרגל. אבל העיקר זה לא לרד ברגל. זה להגיע שם. הגויים פגעו לנו בירך. ואיך? הרסו את המלכות שלנו, רצחו אותנו בגלות, גירשו אותנו מכל מקום. נורא ביום, אי אפשר לתאר. ובסוף השואה. פגעו בירח, אבל לא פגעו בנשמה. לא פגעו בלב. לא פגעו בשכל. לא פגעו בחומש רש"י ובגמרא. זה נשאר. זה הם לא הצליחו. ואנחנו פה בישיבה הזאת. לומדים חומש רש"י, אותו חומש רש"י שלמד רש"י. היו כמה גרסאות של חומש רש"י. הוא תיקן. אומרים שרש"י אמר, אני צריך לכתוב פירוש מובן, מובן. לתורה ולגמרא. תראו לעצמכם מה זה גמרא בלי רש"י. היה נכנס לבית המדרש, סתם אדם פשוט, מקשיב לשיעור. הרב הסביר את הגמרא, מסובך. היה יושב וכותב, ושם על השולחן של הרב. מחרת הרב בא, פירוש, הסביר להם. אמרו התלמידים, זה אליהו הנביא. זה לא אליהו הנביא. כל יום היה שם. טוב, בסוף הרב רצה לדעת מזה, התחבא מתחת השולחן, גילה את רש"י. היה מסתובב בעילום שם, אינקוגניטו. יום אחד הוא הגיע לאיזה בית, כן, מה אתה רוצה? אפשר קצת שינה, קצת זה, 10 דקות לנוח? כן, בבקשה. הוא הלך, המשרת שם ראה שנעלם המעיל של בעל הבית. רץ לסר רש"י, אמר, אתה גנבת את המעיל. אני לא גנבתי כלום. כן, אתה גנב. נפנה למשטרה, אחת בית הסוהר. טוב, טוב, טוב. כמה זה עולה כל המעיל? 50. 50. ואתה יכול לתת, בעל הבית היה תלמיד חכם גדול.
פתק לבעל הבית. נתן לו פתק. היה כתוב, שלמה, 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 שלמה. שלמה, שלמה, סלמה, שלמה, שלמה. למה שלמה? שלמה, שלמה, סלמה, בגד, שלמה, שלמה. הוא אמר, תקרא לו, תקרא לו, זה רשי, סליחה, סליחה, על המעיל, קר כזה וזה. סיפורי רשי. מי שיש, הסופר מלצר, חושב חילוני, הוא כתב שיר על רשי. זה נקרא השירה לרשי. איזה יראת שמיים יש שם, איזה פחד, איזה רעדה. אפשר למצוא במשהו, אתר בן יהודה, משהו כזה. שירים. נחזור, אותו רשי, שמה, אותו חומש, אותו ישעיהו, אותו רבשי. יבוא סוקרטס לאתונה. יגידו מי אתה? סוקרטס. מי זה? גם לא יבינו מה מדבר. כי יוונית עתיקה זה לא יוונית מודרנית, אין שום קשר. יבוא קיקרו לרומא. ידבר לטינית. לא יבינו אף מילה. הם לא מבינים לטינית. אין שום קשר בין לטינית לאיטלקית. חוץ מכמה מילים פה ושם. כמה פעמים נסעתי לארץ דרך איטליה. אני לא יודע מידה באיטלקית. אז פנינו לאנשים בלטינית. הסתכלו עלינו. מאיפה באים שני החבר'ה האלה? מלפני 2000 שנה עכשיו מגיעים. לא יבינו מה הוא מדבר. יבוא לפה רבשי. אתה רבשי, כן. אתה יכול להסביר לנו את הגמרא, כי הרם שלנו, תגיד, בבקשה, בבקשה. יבוא ישעיהו, יגיד, יש לכם ספר ישעיהו? כן? אתה רוצה ישעיהו א' או ישעיהו ב', או ג' או ד', או א' ו' ז' כזה. הצליחו לעשות 11 ישעיהו. ישעיהו לא נעלב. מי ייתן עם השם ישעיהו? אנחנו, אותם היהודים, מדברים אותה שפה, אותם מצוות, אותם תפילין, אותם הכל. טוב, חשמל, בסדר, חשמל. לא הצליחו רק לפגוע בכף הירך. מדבר שור דרוש כף בית עמוד רשחת. כף הירך אינה בעצם מבניין הגוף העיקרי, אבל הוא שימוש עיקרי להנעת הגוף, להגיע לתחתיתו. בלי רגליים, איך תגיע? איך תיקח מפה אוכל? איך תגיע לקחת ספרים? איך תגיע לישיבה? והנה, מצב עם ישראל ומלכותם, אם הייתה תכליתם שלא בשביל החזקת התורה, היה ביטול המלכות, פגיעה, חס וחלילה, בעצם החיות. אם אתה, אם אנחנו רק עם כמו כל העמים, חומרי, תאוותני, פרקטי, טכני, אם הורגים לנו את הממלכה, חוסלנו. כל עם עלי אדמות שממלכתו נחרבה, נעלמו, נמחקו, אין. אבל ודאי אנחנו רוצים ממלכה, או מדינת ישראל, ממשלה, כבר הרכיבו את הממשלה? עדיין לא. נתתי להם עוד ארכה, 5 דקות. ודאי שצריך, אבל זה לא המטרה. המטרה, אבל כיוון שאין התכלית, ההתאחדות עם עם ישראל על ידי תורה ושמישבת ושמירת הנכסים הכלליים כלל. זה לא הנכסים המטרה. הנכסים הם אמצעים. על כן, אפילו ביטול הממלכה, אינה כי אם נוגע בכף ירחו ולא בגופו כלל. אם ככה, זה לא חשוב. ממשלה, כבר
ודאי זה חשוב. אבל אתה אומר זה רק רגל. אבל זה לא בריא להיות צולע על הרגל. אי אפשר. וזה יסתדר בסוף? כן. ויבוא יעקב שלם, שנתרפא מצלעתו. ועכשיו ברוך השם, אנחנו הולכים ומתרפאים. אבל החזקנו מאמן. נס. נס שאי אפשר לתאר. כבשה בין 70 זאבים. כן? הוא אומר, הנה רואה אור אליהו עולה, ו... ואז הוא מביא שם בהמשך את הצביעה של יעקב אבינו. הצביעה של יעקב אבינו, והוא מדמה שם את הצביעה, את המקום, בתור הטבע הגס המגושם. כן, נכון. פגעו בטבע הגס המגושם. אבל לא פגעו בקדושת התורה. זה וזה בפגום, בממלכה. וכמובן, הממלכה בלי תורה, זה מגושם. ובסוף, אמרתי, כבשה 70 זאבים. נס! אבל... 70 הזאבים נשכו את הכבשה, תלשו מבשר הכבשה, שברו עצמות לכבשה, הפכו את הכבשה לחבילת דוממת דם. אבל בזמן האחרון הכבשה קנתה רובה. וכשבאים הזאבים, הכבשה יורה על הזאבים. והזאבים אומרים, זה לא היה בתכנון. לא כך מנהג אבותינו. עשינו התרת נדרים מהמנהג. וכשהייתי קטן, ראיתי סרט וולסני, זה צ'יפי ליין, האריה הכבשי. גור אריה, הלך לאיבוד במדבר, מסכן. כבשים עברו שם, עדר כבשים, אימצו אותו, מצווה, לאמץ. אז הוא גדל עם אמא כבשה ואחים כבשים. גדל ככה לא כל כך טוב, כי הוא לא כבש. לא יודע לעשות, טוב, יותר טוב מכלום. וכשהגדול כבר, הכבשים, האלים, אוהבים להילחם בקרניים, פוק פוק, דחפו אותו, לא יודע להילחם, נפל למים, יצא עם לוטוס על הראש, יצרי כולם. והנה הגיע זאב, ורדף אחרי הצון, והצון ברח, אבל הוא הצליח לסגור כבשה אחת, בדיוק אמו המאומצת. וכולם רועדים מפחד, ואריה יורד, רועד מפחד פי ארבע. פתאום הוא נזכר שהוא אריה, התנפל על הזאב, חתך אותו לחתיכות, ולקחו אותו אל הכפר, על הכתפיים, ובמיוחד אמו, שהייתה גאה ממנו. הוא לא ידע, וולט דיסני, שזה עלינו, המשל הזה. אם כן, גור אריה יהודה. בסוף, נתרפא מצלעתו. אבל בשביל להילחם צריך לבדו. הנביא, כדי להיות נביא, הוא צריך להתפשט מן החומר. הוא לבדו. אמר הקדוש ברוך הוא על אברהם אבינו,
אני יחידי בעולמי, והוא יחיד בעולמו. נאה ליחיד להציל יחיד, מכבשן האש. גם הוא היה יחיד, אברהם אבינו. עכשיו, אם כן, דוד, יעקב אבינו, הולך בדרכי השם, ודבקת בו, מהו רחום, מהו, מהו לבדו, אף אתה לבדו. הוא לומד, הוא למד להיות לבדו. אבל, פחים קטנים, גמרנו. היפלת אותנו מן הקומה העליונה אל הרצפה. נשגב השם לבדו, דבקות אלוקית. שכח כמה פחיות כל הריקות, וחזר בשביל זה. מה זה? תשובה. בתורה יש נשגב השם לבדו. ובתורה יש גם פחים קטנים. שניים אוחזים בטלית. יאללה נו, שיקח כל הטלית. לא. השור שנגח את הפרת שלם, תשלם. וזה מוקצה, מוקצה. אני עומד בחוץ בלבי, וזה. התורה מלאה פחים קטנים. כי אדם, הוא חי בפחים הקטנים. הוא לא אמר שהוא לא חי בפחים הקטנים. הוא לא צריך להיות מאוהב בפחים הקטנים. צריך להיות מאוהב בשם. יעקב לבדו, אבל יש פחים. והתורה מדריכה את האדם איך להלך בפתחים, בפחים הקטנים. מאמר אריה 260. בדבר הסיבה שיעקב נשאר לבדו, בלי המחנות שלו, אומרת דעה אחת, שזה על שם הכתוב, נשגב השם לבדו ביום ההוא למחתרה זו, ויוותר יעקב לבדו להתבודד. יש אומרים, חולין צדי א' עמוד א', שנשאר בשביל הצלת פחים קטנים. שני עולמות סותרים. לא. הנקודה המשותפת, הנמצאת תמיד בין הדעות השונות של חז"ל. כל פעם שיש מחלוקת בין חז"ל, יש משותף שיתפצל. איך אומרים בגמרא? בזה כולי עלמא לא פליגי. במאי מפלגי? בזה. אבל היסוד הוא לא מפלגי. אנחנו שוברים תמיד את הראש, נבין בגמרא. הנקודה המשותפת, הנמצאת תמיד בין הדעות השונות של חז"ל, היא כאן, שמידת הזריזות הכשרה, המכונה, המכוונת, להציל את הפחים הנחוצים, שנרכשו בעמל ובזיעה, מגיע לבסוף לרעיון המסתרה של נשגב השם לבדו. הפרים הקטנים זה גם ביטוי של נשגב השם לבדו. הפחים נרכשו בעמל ובזיעה. צדיקים ממונם חביב עליהם מגופם. איך זה יכול להיות? אומרים חז"ל, כי אינם פושטים ידיהם בגזל. הם לא גוזלים. הם עמלים. ומרוויחים בעמל. ולכן הפחים הקטנים האלה הם פרי העמל, הישר, הזריזות, הכשרה. רמב״ם, סוף הלכות פועלים, לומד מוסר עבודה מיעקב אבינו. גנופתי יום גילוי ליל מידי אחת תנה וכולו. אותו דבר. אותו נשגב השם לבדו ואותו פחים
קטנים, להציל, נחשו, בעמל ובזיעה. אל תזלזל ברכוש, ואל תשחית. תגמור מה יש לך בצלחת. זה לגמור, זה לגמור. אתה שם. אתה לא מקבל ארוחה מחר עד שאתה לא גומר את זה. ככה אומרת הסבתא. מה זה? מה זה צריך להיות? מה זה? מה זה? מה זה? אתם לא מקבלים אוכל מחר. מה שתגמרו את זה. איך זה הסיפור של החייל? אשתו הכינה לו מרק? דרינק, כן. קצין. אתה מגויס. מיד, מיד, בוא, בוא, בוא. תשמרו לי את המרק. אני בא מיד. שמים במקרר, הוא לא בא. שמים בפריזר, הוא לא בא. חודש, שנה, שנתיים. טוב, נו, הוא לא יבוא. מוצאים את המרק, אוכלים אותו, בדיוק פותח את הדלת. אפשר לסמוך עליכם. אפשר לסמוך. טוב, בקיצור, פחים קטנים. כלים נמוכים. חכמי הרזים אומרים, הפחים הקטנים זה הכלים של עולם התוהו. בראשית ברא אלוקים השמיים והארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו. וחושך על פני תהום. תוהו ובוהו גמור. ואנחנו צריכים לסדר. ואומר אלוקים יהיה אור. אורה של תורה. על ידי אורה של תורה, אנחנו באנו חושך לגרש, ואנחנו מתקנים את עולם התוהו. העולם התוהו הוא מתוקן, זה עולם התיקון. ועולם התוהו זה פחים, זה דברים נמוכים, אבל צריך לתקן אותם. יעקב אבינו שמציל את הפחים, זה אותו דבר ונשגב השם לבדו. וזה גם יכין לעתיד לבוא, שגם הפחים שמצילים יהיה יושר וצדק ולא יגנבו ולא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי כי מעל הארץ זאת את השם בכל זה אותו דבר זה קשור ל ונשגב השם לבדו זה השיעור הראשון שקיבלתי כאשר הגעתי לישיבה. הגעתי לישיבה לארוחת צהריים. זה מה שיש לך בראש? לא. שוחררתי מן המלחמה, 5-6 ימים, הגעתי לישיבה לארוחת צהריים. שולחנות של 4, 3 אברכים, ואני... אברך אחד, לא היה לו כף. השני עוד לא הגיע. הסתכל, הסתכל, לקח את הכף. אוכל מרק, מסתכל כל הזמן, פתאום מורה אותו נכנס, רץ אל הברז, שוטף את הכף, מנגב אותה, שם פה ואומר, תודה. זה השיעור הראשון. השיעור השני, שוב בארוחה, אברך אחד דיבר, אמר השני, לא, בבקשה לא. אבל תקשיב, לא רוצה. אבל לא רוצה לשמוע לשון הרע. אבל תראה, אתה לא תכריח אותי לשמוע לשון הרע. זה השיעור השני. האברך שלא רצה לשמוע לשון הרע, זה הרב דב ביגון. שמעתם פעם הרב דב ביגון מדבר לשון הרע? לא. שמעתם אותו מקשיב לשון הרע? לא. תנסו. לא, לא לעשות ניסויים כאלה, לעשות ניסויים. אז יש קו, יש פח, יש לימודים, עליונים, נשגבים. זה היינו הך, היינו פח. טוב, עד כאן, בעזרת השם.
Thank you.